מה חסר לי? בואו נשאל את עצמנו רבותיי, מה חסר לי? יש אוויר? וואו, איזה אוויר, בחינם. העיניים עובדות, רואים, רואים, שומעים. המערכות עובדות, אני יכול ללכת על הרגליים. תגיד לי, מה חסר לך? חסר לנו מה לאכול, חלילה. גם אדם היום שתגיד לי שאין לו מה לאכול, זה לא באמת אין לו מה לאכול. יש מה להכניס לפה. קמת בבוקר, כל השאר בונוס. רבותיי, יש לך מקום לשים את הראש בלילה? יש לך לאן לחזור בלילה הביתה? יש מישהו שמחכה לך שם בדלת, אשתך, ילדיך, אתה יודע כמה זה שווה? יש אנשים, אח שלי, שאין להם לאן לחזור בלילה. אין אף אחד שמחכה להם, הם בודדים בעולם. אתה מעריך את זה? אתם יודעים מה זה? או חברותא או מיתותא, כמה זה מסבל להיות לבד. רבותיי, בואו נרים עיניים למעלה ונגיד תודה. למה לקנא? מנשה ואפרים למדו את זה הכי טוב בעולם. תראה את אבא שלנו. תראה מה האחים עשו לו, כמה כינו בו, תראה כמה טעות, תראה כמה סבל, בושה הם אוכלים. תראה את אבא שלנו, כמה אחים עשו לו, והוא מוותר, והוא לא מקנה באף אחד, והוא לא סוגר חשבונות עם אחים שלו, והוא לא סוגר חשבונות עם אשת פוטיפה. רבותיי, בואו נפסיק לסגור חשבונות, בואו נתחיל להאמין שיש מישהו שמסובב את העולם. בחנוכה מסובבים סביבון, תדע לך ידידי, סביבון תראות הוא מסתובב, נראה הוא מסתובב לבד. בא אחד אומר, אני חייב לחקור איך מסתובב הסביבון. זה משהו, בוא נעשה, בטוח יש כאן גם איזה תורה, איזה תורה מדעית, איך זה מסתובב. מה גורם לסביבון להסתובב? אומרים לו חתיכת אחבל, תסתכל, הסביבון יש למעלה צ'ופצ'יק, מישהו לפני זה עשה בצ'ופצ'יק ככה, בסביבון מסתובב. אח שלי, אם אתה רואה בעולם הזה דברים מסתובבים, יש מישהו שעשה לפני זה ככה. יש שם למעלה עילת העילות וסיבת הסיבות, הוא מסובב. הוא מושך בחוטים, הוא בא לבית. אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו מה תפעל, כי הכל מעשה ידיו. כשאני אבין שהכל לטובה והכל מאיתו יתברך, רבותיי, בזה נסגר הסיפור, תורת הקנאות נגמרה. אף אחד לא יקנה בשני, אף אחד לא יסנא את השני בגלל מה שיש לו. אתם יודעים כמה אנשים, רבותיי, סנויים על ידי אנשים הלא עוול בכפיים, הם סונים אותם רק בגלל שיש להם כסף. סונים אותם. למה יש לו כסף? מה אתה רוצה שיעשה? שידליק את הכסף עם אש? מה אתה רוצה שיעשה? יש לו כסף, אז מה אתה רוצה? לא, אני שונא אותו, למה יש לו כסף? מה שמו, איפה יש לו כסף? מה, איפה הוא גנב לך? הוא גנב לאמא שלך כסף? מה אתה רוצה? מה מפריע לך? או במילים אחרות אומר, אני רוצה שהכסף שלו יעבור אליי, ולא נעים להגיד את זה. למה יש לו כסף ולא לי יש כסף?